שלום, שמי לייב בורדנייט. אני אדם מבוגר, כל הזמן נכנס ליוטיוב, רואה את השם שלי, לייב בורדנייט, ונכנס ורואה כל מיני יריות וריקודים, ואני לא מבין מה קשור לשם שלי, לייב בורדנייט, לכל מיני משחקים של הנוער. אני לא מבין את זה. הצטרפו למהפכה! תעזרו לנו להפוך סרטון בשם הסרטון עם הכי הרבה צפיות לסרטון עם הכי הרבה צפיות. צפו ושתפו! כנסו פה לסרטון שמופיע על גבי המסך ותצפו בו עד הסוף ואז תשתפו! יאה!